שלום וברכה, מסכת נדרים דף פי ג', אנחנו מתחילים בדף פי ב' עמוד ב', שורה שנייה מלמטה. לאחר שהביאה הגמרא את דברי רב יהודה אמר שמואל, שאישה שנדרה משתי כיכרות, ובאחת מהם יש עינוי נפש ובאחת אין עינוי נפש, ואמר שמואל, שמתוך שהבעל יכול להפר לה את הנדר שיש בו עינוי נפש, אז הוא מפר לה גם את הנדר לגבי הפת שאין בה עינוי נפש. הביאה הגמרא בגרסה השנייה את דברי רבי יוחנן, שחלק על שמואל וענה לרב אסי, שהבעל מפר את הנדר רק לגבי הפת שיש בה עינוי נפש, והוא לא מפר את הנדר לגבי הפת שאין בה עינוי נפש. ועל כך, אי טבעי, יקשה רב אסי לרבי יוחנן את השאלה הבאה. וראשית נזכר בדיני נזיר. אדם שנדר להיות נזיר, קיבל בכך על עצמו 10 מצוות מן התורה. 1. שלא ישתה יין, 2. שלא יאכל ענבים מלחים, 3. שלא יאכל צימוקים, 4. שלא יאכל חרצנים, 5. שלא יאכל זג, כלומר קליפת ענבים, 6. שלא יגלח את שערו, 7. הנזיר מצווה לגדל את שערו עד יום השלמת נזרו, 8. שלא ייכנס הנזיר לאוהל המת, 9. שלא יתאמה למת ואפילו לקרובי משפחתו, 10. עם השלמת נזירותו, מתחייב הנודר לגלח את שערו ולהביא את קורבנותיו. נזיר שנטמע למת בתוך ימי נזירותו, תקופת הנזירות מתבטלת, והנזיר צריך להיטהר מטומאתו. ביום השביעי שבו נשלמת הטהרה, הנזיר מגלח את שערו, ביום השמיני לטהרתו מביא הנזיר קורבנות המיוחדים לנזיר טמא, שהם שני תורים או שני בני יונה, אחד מהם לעולה ואחד לחטאת. בנוסף לכך הוא מביא כבש בין שנתו לאשם, ולאחר מכן מתחיל הנזיר את נזירותו מחדש. הרב דוד הכהן היה הוגה דעות יהודי וחוקר תלמוד קבלה ופילוסופיה יהודית. הוא היה רם בישיבת מרכז הרב ומתלמידיו הבולטים של הרב אברהם יצחק הכהן קוק ומהחשובים שבאורחי כתביו. הוא כונה הרב הנזיר בשל מנהגי נזירות שקיבל על עצמו. וכך מקשה רב אסי לרבי יוחנן. המשנה בנזיר אומרת שהאישה שנדרה בנזיר והייתה שותה יין ומטמאה למתים, הפכנו דף, הרי זו סופגת את ה-40. כאשר הביטוי סופגת את ה-40 מתייחס למה שכתוב בתורה 40 יקן ולא יוסיף. וחכמים למדו שמדובר על 39 מלכות, אז על כל אחד מייסורי הנזיר שעליהם עוברת הנזירה, הדין שהיא סופגת את ה-40. הגמרא במסכת נזיר מסבירה שבדין הזה אין שום חידוש, והמשנה אמרה אותו כהקדמה לדין הבא, שאם הפר לבעלה את נדר הנזירות, והיא לא ידעה שהפר לבעלה והייתה שותה יין ומתאמה למתים, הדין שאינה סופגת את ה-40. ואומר המפרש לפי התיקון בהגאות הבך, שהרי אנחנו אומרים במסכת נזיר, על לשון הפסוק אישה הפרה והשם יסלח לה, שמדובר באישה שהפר לבעלה והיא לא ידעה מכך. אז אמנם היא לא עברה על נדר הנזירות שהרי הבעל הפר לה אותו, אבל היא עדיין צריכה סליחה וכפרה. ומוכיח רבסי, והיא אמרת רבי יוחנן, שהדין שהבעל מפר לה את הנדר למטענה ואין מפר לשאין מטענה, והרי במקרה שלנו יין, זג וחרצן זה דומה לשתי כיכרות, שיש עינוי נפש במניעה משתיית יין, ואין עינוי נפש במניעה מאכילת זג וחרצן. אז מדוע אמרה המשנה שהיא אינה סופגת את ה-40, שמשמעות הדבר שהבעל הפר לה את הנדר מכל וכל? דילמה, אבל אולי רק מן היין דעית לצערה שממנו יש לצער של עינוי נפש הוא הפר לה את הנדר, אבל מן חרצן ומן זג הוא לא הפר לה את הנדר, דעה לא עית לצערה, אין לצער של עינוי נפש אם ימנעו ממנה אכילת חרצן וזג. אז על האכילה שלהם הדין היה צריך להיות ותספוג את ה-40. ומאיר הרן שהניסוח דילמה אולי הוא לא ניסוח מדויק, שהרי אפילו אם הבעל הפר לה במפורש את נדר הזג והחרצן, הרי השאלה מופנית לרבי יוחנן ולשיטתו, כפי שלמדנו בעמוד הקודם, הבעל לא יכול להפר נדרים שאין בהם עינוי נפש. עונה על כך אמר רב יוסף, אין נזירות לחצאין. כפי שאומרת הגמרא במסכת נזיר, על אדם שאומר, הריני נזיר על מנת שאהה שותה יין ומתאמה למתים, שהדין שהוא נזיר והוא אסור בכולן. הוא מפרש את שם הברייתא מפני שהוא יתנה על מה שכתוב בתורה. אז כך גם בנידון שלנו, כיוון שלא מצאנו נזירות חלקית שהיא לא תחול אף על זג וחרצן, אז במקרה הזה מודה רבי יוחנן שכל איסורי הנזיר נידונים כנדר אחד, ולכן כאשר הבעל מפר את הנדרים שיש בהם עינוי נפש, חלה ההפרה גם על הזג והחרצן. וזה לא דומה לשתי כיכרות, שאפילו שהיא נדרה על שניהם ביחד, כל כיכר נחשבת כנדר בפני עצמו. אמר לי שואל אביי את רב יוסף, הקורבן לחצי נזירות איקה? מזה שאתה רב יוסף אמרת שאין נזירות לחצאין, ולא נקטת בתשובתך את הלשון אין חצאין בנזירות, ניתן לכאורה להבין שבנזירות עצמו אין מציאות של חצאין, ולכן כל איסורי הנזירות נידונים כנדר אחד. אבל כן יש קורבן לחצי נזירות, כגון אם האישה נדרה נזירות ומנתה 15 יום, שזה 50% מכמות הנזירות המינימלית שהיא 30 יום.
ואז הפר לבעלה את הנזירות, אז נמצא שהוא מבטל את 15 יום הבאים, אבל 15 יום הראשונים שמנתה כבר לא נעקרו, כי הגמרא במסכת נזיר מבינה שהפרת הבעל את הנדר חותכת אותו מכאן ולהבא. אז אם כך תמי הבאי, האח תביא האישה קורבן על מקצת מניין הנזירות. אלא אמר הבאי, צריך לדייק את תשובת רב יוסף באופן הבא, אין נזירות לחצאין ואין קורבן לחצאין. הוא מסביר הרן שכמו שאין נזירות לחצאין כי אי אפשר להפר מקצתו, דהיינו להפר רק את איסור היין והיא תאסר עדיין בזג וחרצן, אז כך גם אין קורבן לחצאין, שכל שהפר לה הבעל בתוך מניין נזירותה ונתבטל מניין אותם ימים הבאים, אז שוב אינה מביאה קורבן בשביל מקצת מניין הנזירות שמנתה כבר, שלא אמרה תורה להביא קורבן לחצאין, אלא רק על מניין נזירות שלם מביאים קורבן. מיתי ומקשה הגמרא על הבעיה ממקור תנאי, שאומרת הברייתא במסכת נזיר, האישה שנדרה בנזיר ונטמאה למת והפרישה בהמתה עבור קורבן אשם, שנזיר טמא כפי שכבר למדנו, הוא מביא אשם וחטאת העוף ועולת העוף, ואת כל אלו היא הפרישה קודם שהיא תתחיל למנות נזירותה הרע. וממשיכה הברייתא, ואחר כך הפר לבעלה את נדרה, אז הדין שהיא מביאה חטאת העוף ואינה מביאה עולת העוף. עד לכאן לשון הברייתא ומקשה הגמרא, והיא אמרת אביי שאין קורבן לחצי נזירות, אז אמי מדוע היא מביאה חטאת העוף, שהרי בעלה הפר לה את הנזירות, ולפי דבריך היא לא הייתה צריכה להביא קורבן בכלל. דוחה הגמרא את הקושייה בשאלה נגדית, ואלא מאי, אז מה אתה רוצה להוכיח מהברייתא, שיש קורבן לחצי נזירות, אבל אם כך שלוש בהמות באי להטויי, הרי צריכה האישה להביא שלוש קורבנות, קורבן חטאת, קורבן עליו וקורבן שלמים. ולמה אמר הברייתא שהיא מביאה חטאת העוף ולא מביאה עולת העוף? אלא מתרצת הגמרא, לעולם צריך לומר כדברי הבעיה שאין קורבן לחצי נזירות. וחטאת העוף דמטיה, והסיבה שאמרה הברייתא שהאישה מביאה את קורבן חטאת העוף, משום שיש דין מיוחד, וחטאת העוף מביאים גם על הספק. כפי שמצאנו שיולדת מביאה חטאת העוף, ואפילו כאשר יש ספק שהיא הפילה ואין ידוע מה הפילה, אם זה היה חתיכה של בשר או ולד ממש, אז הועיל ומצאנו שמביאים קורבן חטאת העוף גם על ספק, מה שאומר שזה קורבן קל שהוא בא אפילו על ספק, אז האישה שציירה עצמה מן היין מתחילת הנדר עד שעת ההפרה, תביא קורבן חטאת העוף. ממשיכה הגמרא איתי והקשה רב אסי שאלה אחרת על רבי יוחנן, שאומרת הברייתא הבאה ממסכת נזיר, האישה שנדרה בנזיר ונטמאת ואחר כך הפר לבעלה, הדין שהיא מביאה חטאת העוף ואין מביאה עולת העוף, והסיבה לדבר כפי שראינו קודם שאין קורבן לחצי נזירות. ומקשה רב אסי, והיא אמרת רבי יוחנן שהבעל מפר למטענה ואין מפר לשאין מטענה, הפכנו דף, מדוע היא לא מביאה את כל קורבנות הנזיר, שהרי דילמה מיין דעית לצערה הפר לה, אבל מתאומת מת דלית לצערה לא הפר לה. ואם כך, נמצא שאפילו לאחר הפרת הבעל, היא עדיין מוזרת על התאומה. וכיוון שכן, זה לא נקרא לעניין התאומה חצי מניין של נזירות, שהרי היא חייבת להשלים את כל מניין נזירותה בתארה. אז מדוע אמרה הברייתא שהיא פטורה מלהביא את קורבנות הנזיר? אלא ודאי משמע, שמתוך שהוא מפר ליין שיש בו עינוי נפש, הוא מפר גם לתאומה שאין בה עינוי נפש. וזה עומד בסתירה לדברי רבי יוחנן. אמרי, אמרו על כך את התשובה הבאה, שטומאת מת נמיעית לצער. בהימנעות מטומאת מת יש צער של עינוי נפש, ולכן יכול הבעל להפר את הנדר הזה. והמקור לכך דכתיב פסוק בקהלת, טוב ללכת אל בית אבל מלכת אל בית משתה, באשר הוא סוף כל האדם והחי ייתן אל ליבו. ותניה, ושנינו על כך בברייתא, שהיה רבי מאיר אומר, מה הכוונה דכתיב והחי ייתן אל ליבו? ענה על כך רבי מאיר, די יספוד יספדון לי, די יבקון יבקון לי, די יקבור יקברון לי. שהחי צריך לתת אל ליבו שישתדל לעשות עם אחרים, כדי שיזכה ויעשה לו כמו שהוא עשה. שכמו שהוא ספד למת יספדון לו כשהוא ימות, שכמו שהוא בכה למת יבקון עליו כשהוא ימות, וכמו שהוא קבר את המת, כך יקברו אותו כשהוא ימות. ואם האישה תימנע מלהיטמא למתים, יש בדבר עינוי נפש, כי היא יודעת שזה יגרום שלא יכבדו אותה בשעת מיטתה. ואומרת המשנה, אישה שאמרה, קונם שאני נהנה לבריות. זאת אומרת, מה שאני נהנית מן הבריות יהיה עליי כקונם. אז הדין שהבעל אינו יכול להפר את הנדר. ולמרות הנדר שלה, ויכולה היא להנות בלקט שכחה ובפאה. שכיוון שבמתנות העניים הללו מופיעה מילה יתרה, תעזוב, ולא כתוב בהם נתינה, זה אומר שאין בהם טובת הנאה לבעלים.
אלא זה הפקר לכל, ולכן כאשר היא לוקחת מלקט שכחה ופאה, היא אינה נהנית משל הבריות. ועל אותו עיקרון, אדם שאמר, קונם כהנים לוויים נהנים לי, שהוא אסר על כהנים ולוויים לקחת מנכסיו, הדין שהם יתלו על כורחו, מהתרומות והמעשרות שהוא הפריש, שהרי תרומות ומעשרות זה ממון כהנים ולא ממון בעלים. אבל אם הוא אמר, קונם כהנים אלו ספציפית ולוויים אלו ספציפית נהנים לי, אז הדין במקרה כזה, שיתלו כהנים ולוויים אחרים את התרומות והמעשרות שלו. הוא מדייק את הגמרא מהמשפט הראשון במשנה, קונם שאני נהנה לבריות שהבעל אינו יכול להפר לה, על מה זאת אומרת שזה לא נדר עינוי נפש, שהרי הבעל לא יכול להפר אותו. אז אם כך בהכרח, אפשר דמיזנה מדילי, שהיא יכולה לאכול משל בעלה, שאם לא כן, אז זה ודאי עינוי נפש. אז מזה ניתן להסיק, מכלל דבעל, לאו בכלל בריות הוא. שהגדרת הבעל כלפי אשתו אינה נכללת במילה בריות שמהם היא נדרה איסור הנאה. אבל מקשה הגמרא, אם הסיפה תאמר שמסוף המשנה ניתן לדייק, שכתוב ויכולה ליהנות בלקט שכחה ופאה, משמע אבל מדי בעל לא אכלה, אלא רק מדברים שהם הפקר. על מה זאת אומרת שהבעל הוא כן בכלל בריות הוא, ולכאורה יש לנו סתירה בין הרישא והסיפה. עונה על כך הגמרא שלוש תשובות. תשובה ראשונה אמר אולה, לעולם בעל אכן לאו בכלל בריות הוא, ולכן אמרה המשנה שהוא לא יכול להפר את הנדר, כי אין פה עינוי נפש שהרי היא ניזונת ממנו. ועוד הרחיבה המשנה ואמרה שהבעל אין יכול להפר גם אם הוא עני, מפני שיכולה האישה ליהנות בלקט שכחה ופאה. תשובה שנייה, רבה אמר שלעולם בעל בכלל בריות הוא, ומה שאמרה המשנה בסיפה, ומה טעם כאמר? זה נימוק לדין מדוע הבעל לא יכול להפר את הנדר. מה טעם אין יכול להפר? מפני שיכולה האישה ליהנות בלקט שכחה ופאה. ומקשה על כך הרן, במה שונה נדר שאוסר עליה הנאה מבריות ובתוכם הבעל, שאמרה המשנה שזה לא נחשב עינוי נפש, כי יכולה לאכול מלקט שכחה ופאה, מאשר אישה שאסרה על עצמה פירות חנווני שאין פרנסת הבעל אלא ממנו. ששם אמרה המשנה שהבעל כן יפר את הנדר משום עינוי נפש, ושתי המשניות הן לשיטת רבי יוסי. ותרץ על כך רבי משה בר שניאור, זיכרונו לברכה, שכאן במשנה מדובר שהיא כבר לקטה לקט שכחה ופאה, ויכולה היא ליהנות ממנו. ולכן אין פה עינוי נפש, והבעל לא יכול להפר את נדרה. מה שאין כן, במשנה שאמרה, שהנודרת מפירות חדווני שאין פרנסתו אלא ממנו שהבעל יכול להפר את הנדר, שם מדובר שהיא נדרה בימות הגשמים. כך שהיא לא יכולה ללקט לקט שכחה ופאה, ולכן יש בדבר עינוי נפש, ולכן הבעל יפר את הנדר. תשובה שלישית, רב נחמן אמר, לעולם בעל לאו בכלל בריות הוא, ולכן אמרה המשנה שהוא לא יפר את הנדר, שהרי אם לא הייתה יכולה ליהנות ממנו, אז אף על פי שיכולה ליהנות בלקט שכחה ופאה, זה עדיין מוגדר כעינוי נפש, ואז הדין היה שהוא יכול היה להפר את הנדר. ואחי קטני, ומה שהתכוונה המשנה בסיפה, שבמקרה שנתגרשה האישה, היא יכולה ליהנות בלקט שכחה ופאה. מסביר הרן, שאחרי הגירושין, יחזור הבעל להיות בכלל איסור הבריות עליה, ולכן אין לה ליהנות אלא בלקט שכחה ופאה. ונסכם את הדברים בטבלה הבאה. לפי אולה, הסיבה שהבעל לא יכול להפר, כי בעל לאו בכלל בריות הוא. ועוד טעם נוסף למה הבעל לא יכול להפר, כי גם אם הבעל עני, האישה יכולה ליהנות בלקט שכחה ופאה, ולכן אין פה עינוי נפש. רבה לעומת זאת אמר שהבעל הוא כן בכלל בריות, ובכל זאת אין פה עינוי נפש, כי המשנה מנמקת ואומרת, מפני שיכולה האישה ליהנות בלקט שכחה ופאה. רב נחמן לעומת זאת אמר כמו אולה, שבעל לאו בכלל בריות הוא, ולכן האישה ניזונת ממנו, וממילא אין פה עינוי נפש, ולכן הוא לא יכול להפר את הנדר. ובאה המשנה לתאר מה קורה אחר כך, במידה והיא תתגרש, אז היא יכולה ליהנות בלקט שכחה ופאה, אבל לא ליהנות מהגרוש שלה, מפני שהוא כן בכלל בריות אחרי הגירושין. עד לכאן דף פי ג'.